אני מכיר אותך רק 2 דקות, ואת מציעה לי לטייל בעולם כמו בן תמותה פשוט? כשאת מקבלת את ידע בני המוות, המדע האמיתי. הם לא יהיו פשוטי עם יותר אם תלמד אותם. הם לא יחיו חיים קצרים מלאי פחד אם תהיה להם רפואה אמיתית. הם לא יאמצו אמונות טפלות אם יבינו איך העולם עובד. למה שאעשה את זה? כדי לשפר את העולם. תתחיל איתי, ואני אתחיל איתך. אני חושב שאולי יחבב אותך.